יעקב ועשיו. כתבה ריקי זקן. ליצחק ולרבקה נולדו תאומים, שני בנים, זה מזה מאוד שונים. עשיו נולד צעיר אדמוני, יעקב נולד שני. גדלו הבנים, ועשיו איש שדה יודע צייד, ויעקב איש תם יושב אוהלים. יצחק אהב את עשיו, החי חיי פרא בשדה הרחב. רבקה אהבה את יעקב ותבונתו לרוב. ביקש יצחק לברך את בניו, את ברכת הבכורה שמר לעשיו. רבקה בתוך ליבה הטוב רצתה את ברכת הבכורה ליעקב. ביקשה רבקה מיעקב בחיפזון שיגש אל יצחק ראשון. לפני שאחיו עשיו מן הצייד בשדה שב, הגיע יעקב אל אביו יצחק עד מהרה. קיבל יעקב מיצחק את ברכת הבכורה. שב עשיו, גילה את יעקב ואת מעשיו, ויצעק צעקה גדולה ומרה עד מאוד. וברך יצחק גם אותו.